הסוד הסליבים שלך, אני לא... 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, רידרו. וואו, זה היה רידרו, מדהים. היה לי יותר מדי גריחה. מדהים. שמעתי קלף אחד, הפרעתי ארבע, לא צריך כלום. ג'סיס. אני רק אומר מראש, אני משחק דק שאין בה מגידות שן. בוא נראה רגע. זה לא גריל אחד. פסטי. טוב. שוב שכחנו את זה. חמש. תתחיל. טוב, תראה, זה שמתחיל לפחות נותן לך חצי יתרון. טוב, אז אני מנחש את האיף מנקושר הזה ואחד מאלה. כן. And the fun begins! אני אגדיל לפחות יהיה לך דרופ זון, כי אני עושה סול בלאסט. אוי, אני עושה סול בלאסט. אני לא יכול להשאיר את הפרפקט בסול עכשיו בגלל מה. אני אגיד לך, אני אפילו אעשה משהו אחר. את זה ואת זה. וואו. כי אין לי, אין לי, הם לא טובים בעיר לי בכל מקרה, עכשיו אותו. דרו. ריין. עתק. עתק. דווינגר. קריטיקל טריגר. מדהים. אז גם קריט וגם ג'י אסיסט, אני הפסדתי במשחק. קל. תראה, אם אתה זוכר ששחקתי נגד, לא יודע מה זה, נגד הוויקטור, שהיית על 5 נזק ועליתי על 2, אולי ניצחת. לא אותו דבר. לא אותו דק, לא אותו קונספט, לא אותו התקדמות בכלל, לא צורים. אוקיי. בוא נראה עכשיו, אם אני רוצה להגיד את זה, לא יודע. לקרוא לזה או לא. זה לא נותן הרבה. זה לא נותן מולטי אטאק. מה יעשה עם זה? טוב, נעשה ככה. 14. אז זה מולטי אטאק הולכת פה פה. קאונטר בלאסט, משהו טוב. קאונטר בלאסט קרה למשהו. סול בלאסט, נחתיר את זה לבוטום, פרו. עכשיו השאלה היא, טוב, לא, סקיל קאונטר בלאסט, 5-4, קיבל טריגר, נכון? כן. אין שום דבר שאני יכול לקרוא לו שיגעת, יעבוד. אני לא מבין ל-5 קארדס ועוד דק. סוף 5. קורא ל-1. שפל דרס. גו. זה לא פוגע עד עדה. הקטע שהטיימינג פה לא עובד טוב. כי אם הייתי יכול להכניס אותה לסול להביא 5 אחרי... שלוש למה שאני מתאמר סתני, אז בבא מיוד. יש לנו 14 עכשיו. כן, זה רג'יקל.
נכון. למות, יש לי עוד אחת ביד. לא גם. זה שלא יצא לי הילה דמי. סטנד אנד דרו. רייט, בנזכר דמי, זה סיים נאם את מי ונגר. בוא נעשה ככה, יש פה אחת זוהרת. סטרייק. On strike skill. Counter blast. חוטף את הראשון, the chuchu, הולך ליד. תקף לבוטום. כשהיא חודרת לבוטום. אחר יוניט נותן לו 5. כל. כל. ריזיסט לכל הגרייד 2 ומעלה. פוטין, קאונטר צ'ארג' ריזיסט לכל הגרייד 2 ומעלה, אני חושב שזה ג'י.בי 1, נכון? לא 2. טוב, האם נשתמש בך? לא, אני אקרא אחרי. אז רגע, תביא את זה אותי. היא רק 10, נשאיר אותה פה. רגע, בעצם לא, עוד 11, אני יכול לעשות את זה ככה. אבל אז אני אצטרך לקרוא עליה. לא, אני לא נכון. טוב, 15 לוונגרד. כמה זה? 36. When hit, מחזיר משהו לדק או ליד, אם החלטתי לדק, דרו 2. בנד 2, נורמל יוניס מה... דק שלך נראה לי עם גריידים... מהדרופ שלך עם גריידים שונים, הוא מקבל 10 נורמל יוניס, אבל לא יודע אם זה נורמל יוניס או לא. אני לא זוכר. אני חושב שזה היה נורמל יוניס. יש לך פה לא בעלויות? יש לך פה לא בעלויות? יכול להיות. אבל זה מספר אם אני אצטרך לחפש את זה. Choose two cards and different grades. Okay, different grades. So. If you look at the zero card. Yeah, but the take off. So, the... So, 36. Check off. So, okay. Sorry. Hard. Stein. Shalosh. נתחיל מזה. קאונטר בלאסט, פסול, דרו, בוחר משהו וקורא לו פלוס 5, 16, סקיל, משהו חזר לבוטום, רגע, משהו חזר לבוטום? לא, שפחתי ממנה, לא הייתה הבעיה שלי, לא, אני אקרא לדוטי טוב. צריך
להחזיר משהו לבוטום כדי שעשיתי לי המסורת. לא יכול להחזיר בצח. טוב, עזובתי. לא קיבלתי טריגר, נכון? עוד פלוס 5, ולא לשכוח גם פלוס 2000. טוב, גם הייתה פלוס 2000. אתה פה? אתה איתי? סול בלאסט. מחזיר רגעד עם צ'וט של הבוטום. צבור. סקי, פודס לסול, פלוס 5 ל-3 יונץ. לא אמרתי, יש את הסטן. היא לא תקפה עדיין. סקיל, קאונטר בלאס, מסתכל על פעם. מה עשית את הכל? חמישה הראשונים. מה עם כל הסקיל עד עכשיו? זה אמרת סקיל מונהיט ולא פוגע. אבל קריט נכנס לסול. טוב, לא קורה לכלום, זה אפטומן, נכון? זה ריביל אבל, תראה איזה יופי. קריט היל. בגריד אחד, שאני לא רוצה לקרוא לאף אחד מהם. כל אף טו וואן, סבבה, אז אני לא קורא לכלום. רזיסט, גם בתור שלך, נכון? אם יש לי ונגרד עם צ'וצ'ו, אול אובר גרייט 2 אובר גרייט אובר קלים בוסט ורזיסט. 21. אתה מבין, ואני זוכר אנשים שהם מגיעים הרבה יותר מזה. למה אתה מניס את הקריט של הבראולר? כי הוא חוזר לדק. אבל הדור שלנו גם לא עולה בשביל לחזור לדק, נכון. זאת הסיבה שאני מריץ את הקריט של הסטאר ויידר במסאיה. נכון. האמת שאני מאצ'אפ נחמד. עשה אותו. קאונטר בלאסט. ריטייר, קאונטר בלאסט בין מהדרופ זון, ואם אתה עושה משהו עם טנסטאק אז גם ריטייר בין, אבל אתה לא יכול, אז רק בין מהדרופ זון. אני בוחר, לא באמת משנה לי כבר, אני לא מבין. אתה מבין שעשית עוד פעם קאונטר מוסתם לדק שלי בלי אסם לב ובלי הדאט אפילו? לא חשבתי על זה, אבל ברגע שראיתי את היונטר עוד אמרתי ריליסט. ועשיתי חכם, לא קראתי לי, כאילו העפתי את הגרייד 0 ולא קראתי לגרייד 3 ומה, כאילו לגרייד 2 ומה. שוב כל הזמן עושה את זה ואני אין לי מה לעשות ממך, בכלל. זה לא שבכלל ראיתי את הדק הזה בגלל שהוא קאונטר. אבל יצא שהוא קאונטר, בפעם ה-30. אבל זה לא משנה איזה דק אני... זה כן משנה איזה דק. זה משנה. אבל לא משנה. קאונטר ראש פוטין, ריטייר, ביים. אבל אפשר, אז... אפשר, זה כבר פעמיים ש... יכולתי להיות בפעם הזה רק 5, כאילו, אתה מבין? ואז הסקיל שלה היה עובד. הסקיל שלה עובד, כשאני אחר את השאלה. לא שאני בוחר דק שמקנטר, אני משחק את הדק. זה יצא שהוא קאונטר מושלם. כאילו, אם אתה יכול להגיד סיטואציה כזאת, זה קאונטר מושלם. אין לי מה לעשות נגד זה, whatsoever. זה כמו לשחק דק אקופורס שמכילה את הגרייד 3 שעושה... וזה את כל הפרוטרוב, עם אופציה גם להעיף את כל הבקרוב ועדיין להשתמש בה. אחי, מה אתה רוצה? טוב. רזיסט אבל כן בי היט, אני מניח, אז... כן. איפה אתה? שיגארד. אני מניח שלא קולים פלוס 25. בוטום. סבבה, תקוף אותה עוד פעם. אז זה עושה... אני חושב שהיא עשתה את שלה. כן, רגע. פשוט אני אומר עוד שיצ'ו. ברור שהיא עשתה את שלה. צ'ו לקרד את צ'וצ'ו. גידו את צ'ו one of your units. אז אני יכול להגן עליה. פרפקט. עשיתי את הסוגלס שלה, נכון? לא. למה לא? לא יודע. לעשות בזה שקנטר פרוטינגר. עשית ביינד בטור הזה. אז כן. טוב,
טוב, פרפקט גארד. הקטע שאני לא רוצה לזרוק לי לך את פרפקט גארד בלי שאין להיות פרפקט בטרול כבר. טוב, קיצור, פרפקט גארד. לא עשתה את שלה עדיין, אני יודע מה יש. אחד, שתיים, יופי, בסדר. כן. ברור. יש לי רגע אחד או פחות, אז אתה התחינה. וואי! לא פרסונה. און סטרייקס כי... לא מופיע. ג'י פליפ. כל הצ'וט שמקבלים 5 על כל אופן. פשוט רון הזה הוא יפתע, רון הזה לא דורש משהו ספציפי, טוב, קול, קול, סול בלאסט. זה יותר הפוטו. בואו נסתכל בארבעה הראשונים. אחרי אחת. אוקיי, פלוס 5 לפה, דוס פלוס 2000, כולם חוץ מזה אין לזה. לא שיצא לי הילטריגר, ולא שיש לי עד להגן את התור הזה אין לזה. ודוס גם 2000. 22 לוונגארד. ולא מקבלת חמש.